ערב טוב לכם, חבריי לתנועה. אתם ודאי שמתם לב שינואר חלף, ויחד איתו כמה אירועים מאוד משמעותיים שהוצאנו לפועל. ראשית, אירחנו קבוצה מעניינת של חקלאים ושל מומחים לחקלאות מהודו, שהיו איתנו במשך 21 ימים, ובעזרתם של כמה אנשים ממש מיוחדים בתנועה שלנו, הצלחנו לתת להם תכנים יוצאים מן הכלל. ראשית, יצחק עבד, נשיא לשעבר מקריית גת, ובתיה ויינטראוב, שהיא נשיאה לשעבר מרחובות. שניהם, יחד עם עוד חברים במועדונים רבים, סייעו לנו לתת לאותם חברים מהודו את התחושה הטובה ביותר שאפשר לתת מבחינה מקצועית. אתם יודעים הרי ש-VTT, שזה ה-Vocational Training Team, מחליף את ה-GSE שקודם לכן, והיום אנחנו מחויבים לאיכות מקצועית וממוקדת ברמה הגבוהה ביותר, וזה באמת מה שסיפקנו להם. בנוסף, אתם זוכרים ודאי שהיה לנו את הכנס החצי שנתי שהיה מוצלח ביותר. אני רוצה להודות למועדון חיפה, ובעיקר כמובן לנשיא משה גנצבי, וכן לדן פולטין, על הסיוע היוצאים מן הכלל שהם נתנו לנו עבור הוצאה לפועל של אותו כנס. אני חושב ש300 האנשים שהיו שם, כולל רוטרקטורים, כולל המשלחת של ה-VTT, נהנו מאווירה יוצאת מן הכלל ומתכנים מצוינים. החודש הזה, חודש פברואר, אנחנו נעשה בעיקר שני דברים. ראשית, ב-12 בפברואר אנחנו נעניק את אותו פול הריס ל4 מובילים בקהילה שלנו. לרוביק דנילוביץ', לאפי שטנצלר, לראיה שטראוס ולפרופסור אמנון קרמי. 4 האלה נמצאו ראויים על ידי הוועדה שהתמנתה לצורך הנושא הזה, ואת הטקס של ההענקה אנחנו נבצע במלון נוף בחיפה ב-12 בפברואר החל מ-7:30 בערב. כל מי שיכול שיבוא, זה ערב מצוין. הדבר השני שאנחנו נעשה ב-21 בפברואר, אתם ודאי יודעים, זה יום הנטיעות המסורתי שלנו ביער פול הריס. אנחנו כולנו נעלה ליער ואנחנו ביחד ניטע עצים לזכרם של אותם חברים שהלכו לעולמם במשך 12 החודשים האחרונים. אני קורא מכאן לכולם להיזכר באותם אנשים ולהודיע למשפחות שלהם שיבואו ויקבלו את הכבוד האחרון הזה, את התעודה. לאחר מכן אנחנו נתכנס ביקב אדיר, ששם מחכה לנו יין וגם גבינות כפי שהיקב הזה מסוגל לייצר, באירוע חברתי חביב שאני ממליץ אותו לכולם. אז אם כן, שיהיה לנו פברואר פורה, ואני מאחל כמובן מכאן לכל מי שעוסק בנושא של הנואם הצעיר, להצליח עם העיסוק שלו, להגיע למצב, הייתי אומר, של מקצועיות מוחלטת בתחום, על מנת לתת תחושה לילדים המתמודדים שיש על מי לסמוך. אני משוכנע שכך יהיה. להתראות.